חמד גנאים, כדור מסוכן שלו, שעה אחת אחת! זה לא יאומן, זה לא יאומן, זהו אבוריה שנוגח, ויש לנו שוויון תוך שתי דקות. אותו סיפור, אותו סיפור. מה אתה אומר על זה? הרמה יוצאת מן הכלל, כניסה טובה לרחבה, שעה. היה פה אופסייד, בוא נראה, אבל... לא, אין פה אופסייד. היה אופסייד, היה אופסייד. בזמן שהוא מרים את הכדור... בוא נעצור עוד מעט, לא, זה לא תמונה טובה. בזמן שהוא מרים את הכדור, חוזר מאופסייד ונכנס. תסתכל, הוא היה באופסייד עכשיו. לא עכשיו, עכשיו. בזמן הביתה. זה שנוגח, זה שנוגח זה זה. בוא נראה. הוא באופסייד. נכון. היה אופסייד. נכון, נכון. היה אופסייד. צודק הילד. צודק. אבל השופט מאשר גול. בסדר, קשה מאוד לראות את זה, כי הוא היה באופסייד, הוא חזר לעמדה של אונסייד.